אני מברך את יושב ראש המל"ג ושר החינוך גדעון סער, את יושב ראש ות"ת פרופסור מנואל טרכטנברג, ואני מברך את כל ראשי המוסדות להשכלה גבוהה שנמצאים כאן. מאוד מודים לכם שבאתם. אני מתכבד, כפי שאמרתי, לפתוח את הכנס השני של ההשכלה הגבוהה. וזו הזדמנות מצוינת למפגש של כל הגורמים שיחד מהווים את מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. זוהי גם הזדמנות מצוינת לדבר על הישגים, והם מאוד משמעותיים, כפי שאפשר יהיה לראות במהלך היום, לשתף בתוכניות, לחלוק בדילמות, להציב יעדים, ואפילו הזדמנות היום לטוות יחד חלומות וחזון. זוהי גם הזדמנות מצוינת להציג את ההישגים באופן מוחשי, כפי שראיתם בתערוכה בחלקו, בתחומי מחקר, הוראה, אקדמיה, ולהיות יחד גאים במה שיש, ויש במה להתגאות. אני רוצה להודות לכולכם שבאתם היום מכל קצוות הארץ, וזו לא פרפרזה, זו מציאות שהמערכת של ההשכלה הגבוהה פרוסה בכל רחבי הארץ. אני מבקש גם להודות לשר החינוך וליושב ראש מל"ג גדעון סער על תמיכה מתמשכת בפיתוח מערכת ההשכלה הגבוהה שהוא נותן, על הסיוע היומיומי שהוא נותן בכל נושא אפשרי, על הנכונות שיש לו לסייע בחשיבה במעש בכל רגע, על ההתעניינות הרבה שיש לו במערכת ועל הערכה הרבה שיש לו כלפי המערכת ולתרומתה למדינה, וכמובן על האמונה שיש לו ליושב ראש מל"ג ושר החינוך במערכת ההשכלה הגבוהה. אני גם מרשה לעצמי להודות ליושב ראש ות"ת פרופסור מנואל טרכטנברג על הדרך הבלתי נלאית שהוא מקדם בה את ההשכלה הגבוהה יום ולילה, על הרעיונות החדשים, על היצירתיות, על המסירות, על היכולת הבלתי רגילה שלו להבין את הצרכים, להתגבר על קשיים וליצור פתרונות. בדרך כלל אין זה נהוג או טבעי שכפיף משבח בציבור את הממונה עליו. זה גם לא מתקבל תמיד טוב, והכלל הוא להימנע מכך. מכיוון שאני כפוף לשניים, יושב ראש המל"ג ושר החינוך, וגם ליושב ראש ות"ת, אני מרשה לעצמי, כפי שראיתם, להיות משוחרר מהכלל הזה. ולכן גם הרגשתי חופשי, ואני מאמין במה שאמרתי. ואני מודה להם, לכל אחד בנפרד ולשניהם יחד, בעיקר עבור העבודה המשותפת, שהיא כל כך חשובה, העבודה המשותפת שלהם והשותפות שלהם שהתברכנו בה ושמאפשרת את קידום ענייני ההשכלה הגבוהה. ואני גם רוצה לברך את סיור מל"ג החדש, דוקטור שמשון שושני, שהצטרף אלינו וגם שלאחר מכן יברך במספר מילים. אני מתכבד להזמין את יושב ראש מל"ג ושר החינוך לשאת את דברו. הרבה מאוד כנסים אמרתי לדעתי זה רעיון גדול לסטארט-אפ, איך בעידן של ימינו משלבים, תמיד הרי יש לפטופים על הפודיומים, כשהמציאו את הפודיום זה היה לפני זה, אתה לא יכול להוריד את הלפטופ אף פעם, מי שימצא דרך לשלב בין פודיום ללפטופ ולשים טקסטים בנוסף ללפטופ. מה? יש? לדעתי זה המון כסף. בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. אני רוצה לברך את כל מי שהגיע לכנס הזה. אני חושב שזה אירוע חשוב מאוד למערכת ההשכלה הגבוהה. קודם כל זה מתקבע, זה כבר פעם שנייה, אז זה מתקבע כמסורת חשובה שמאפשרת חשיבה ביחד, גם של כל הגורמים הרלוונטיים בסוגי המוסדות השונים, על המערכת
על מערכת ההשכלה הגבוהה, ועל המערכת כמערכת, לא רק על האינטרסים הפרטיקולריים, הלגיטימיים, שיש לכל שחקן במערכת הזאת, אלא ראייה רחבה ודיון משותף על הבעיות, על האתגרים, על פתרונות אפשריים. ראיתי גם בחוץ את המצגות, זה מאוד מרשים, ואני רוצה להודות ליושב ראש ות"ת, למנכ"ל מל"ג ות"ת, לכל אנשי המועצה להשכלה גבוהה שעסקו בארגון של הכנס הזה. אני חושב שזה דבר חשוב ביותר. אני אשתדל להיות תמציתי. נדמה לי שהיום כבר מותר לי להתחיל לסכם את הקדנציה החולפת. אני עדיין לא מסכם, אבל אני מתחיל לסכם, ואני חושב שבפרספקטיבה של 3 שנים ניתן לומר שחל שינוי במערכת ההשכלה הגבוהה בישראל בקדנציה הזאת. אני אדבר על כמה מימדים חשובים בהקשר הזה, מימדים מצטברים. קודם כל חל שינוי במימד התקציבי. החזרנו או שינינו את המקום של מערכת החינוך ומערכת ההשכלה הגבוהה בעוגה התקציבית בכלל של מדינת ישראל, אחרי הרבה מאוד שנים של תהליכים הפוכים, תהליכים של, קוראים לזה שחיקה תקציבית, אבל אפשר להגיד שזה הורדת, תהליכים שהיו של הורדת מערכת החינוך וההשכלה הגבוהה בסדר העדיפויות הלאומי, במובן שהכי קל לבדוק אותו, וזה ספר התקציב. ספר התקציב קובע מה סדר העדיפויות הלאומי. והשינוי הזה, שהוא, כפי שאתם יודעים, הוא בא לידי ביטוי במתווה הדרגתי, שאנחנו נמצאים כבר בעצם אחרי, בסוף השנה השנייה של המתווה הזה, הוא שינוי מאוד חשוב. יהיה אתגר בעתיד, יהיה אתגר בעתיד, וכפי הנראה יהיה אתגר שיקרה בתקופת הממשלה הבאה, לשמור על ההישגים האלה. בהקשר הזה, הסכמי השכר היו בשנה החולפת 3 הסכמי שכר שתרמו ליציבות בתוך המערכת בתקופה שמערכות אחרות היו פחות יציבות. גם ההסכם עם הסגל הבכיר באוניברסיטאות, ההסכם הראשוני והתקדימי עם הסגל במכללות הציבוריות, וגם ההסכם שהושג באחרונה עם הסגל הזוטר באוניברסיטאות. אני חושב שהמכלול הזה היה מאוד חשוב כדי לייצר תשתית שתאפשר את ההתקדמות על הבסיס של המתווה התקציבי שקבוע בתוכנית הרב-שנתית. אז השינוי הראשון היה שינוי, אפשר להגיד תקציבי, אפשר לומר בסדר העדיפויות הלאומי, זה אותו דבר. השינוי השני היה שינוי אסטרטגי, במובן של התכנון, ההליכה לתוכנית רב-שנתית, הדגש על המצוינות שבא לידי ביטוי בהקמת מרכזי המצוינות, 4 הם כבר מאחורינו ו10 נוספים כבר נמצאים בשלבי סינון מתקדמים, ואותו דגש בא לידי ביטוי במודל התקצוב החדש. דגש של תקצוב או הסטת משאבים לכיוונים שמטפחים מצוינות במערכת. השינוי השלישי היה שינוי אנושי, וזאת גם בשבילי הזדמנות להודות ליושב ראש הות"ת, לפרופסור מנו טרכטנברג,
על העבודה המאומצת במהלך קרוב לשלוש השנים האחרונות, ולהודות למנכ״ל מל"ג ות"ת, משה ויגדור, שהוא באמת צוות שעשה שינוי, ולהודות לסגן יושב ראש המל"ג החדש, לדוקטור שמשון שושני, שהסכים להצטרף לצוות הזה לפני מספר חודשים, והמל"ג אישר את בחירתו. אני מאמין שבסוף הכל מתחיל באנשים, ואני חושב שהיום למערכת ההשכלה הגבוהה יש הנהגה חזקה, עם דרך ברורה, עם יכולות שמוערכות במקומות אחרים שבהם מקבלים החלטות במדינה, והדבר הזה מסייע לקדם את המערכת מאוד. אז אני מבקש להודות לשלושתכם על העבודה שעשיתם ושאתם עושים. אני גם מאמין שההרכב החדש של המועצה להשכלה גבוהה שמונתה לפני חודשיים הוא הרכב מאוזן יותר, מגוון יותר, שיאפשר למערכת לפרוץ דרכים חדשות בשנים הבאות. יש לנו למועצה להשכלה גבוהה ולמערכת ההשכלה הגבוהה סוגיות אחרי שהיה שלב, או היו השלבים שתיארתי, והמערכת נמצאת היום במקום אחר. אנחנו חייבים לטפל בכמה נושאים עקרוניים בתקופה הקרובה. קודם כל, המערכת המל"גית חייבת להמשיך בתהליכים של ההתייעלות הבירוקרטית. הגוף הוא גוף, לא הסתרתי את דעתי, יותר מדי בירוקרטי, יותר מדי מכביד על השטח. היו שינויים חשובים גם שבאו לידי ביטוי בהחלטות מל"ג לגבי משך הטיפול בתוכניות, גם בהקמת הוועדות התחומיות במל"ג החדשה, והכוונה שלנו היא להמשיך בכיוון הזה. כל נושא אישורי תוכניות לימודים צריך להיות יותר פשוט, יותר מהיר, יותר יעיל. נקודה שנייה, שאני שמח שמוקדש לזה מושב, המושב הרביעי בכנס הזה היום, זה נושא של יחסי אוניברסיטאות מכללות. בדיקת התפקידים, מחשבה על השינויים הנדרשים וקבלת החלטות. וצריך לקחת בחשבון גם יכולות דיפרנציאליות של מכללות שונות. הדבר השלישי, לא ויתרתי על הנושא של מעבר המכללות לחינוך לבטאת. יש ייחוד קרוב שיתבצע בקרוב, ידבר על זה יושב ראש ות"ת יותר מאוחר. בסוף צריך להגיע למקום הזה, לבדוק מראש את הדברים בצורה נכונה כדי לא לטעות בדרך, אבל זה חייב להיות היעד שלנו, וזה היעד שלנו. ארבע, המערכת של המכללות הפרטיות והמקום שלה במערכת ההשכלה הגבוהה. המכללות הפרטיות, לפי השקפתי, הן לא בן חורג במערכת ההשכלה הגבוהה. הן בן שונה, ייחודי, אבל לא בן חורג. חמש, חיזוק הקשר בין מערכת החינוך להשכלה הגבוהה. אז היום יש סגן יושב ראש מל"ג שגם יכול לתרום באופן ייחודי לקידום היעד הזה, אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב. אלה לא שתי מערכות בפלנטות נפרדות. ואנחנו עשינו
בחודשים האחרונים כמה מהלכים מאוד משמעותיים בהקשר הזה, חלקם, אחד מהם היסטורי, אולי אני אגיד עליו כמה מילים, שלא היו בעבר ויש להם פוטנציאל אדיר. עשינו שינוי גדול בהכרה בארבע בחינות מסוימות, בחינות סולד שנערכות במגזר החרדי כל שנה לקרוב ל-5,000 בנות. על פי הפרמטרים המקצועיים שלנו, בחינות שגם נערכות בפיקוח שלנו, לבנות שלומדות 12 שנה לימודים כלליים, אבל בעבר בשביל להגיע למערכת ההשכלה הגבוהה, מדינת ישראל שרוצה בהשתלבות הציבור החרדי במערכת ההשכלה הגבוהה, לא עשתה את הדברים המינימליים כדי לאפשר לזה לקרות. והיום הדרך, כלומר, הן היו צריכות להתחיל את הלימודים, את השלמות הבגרות, ללא תלות בלימודים שלמדו ובמבחנים שעשו, שהם אקוויוולנטיים לכל דבר ועניין. היום הדרך להשלמת הבגרות ולכניסה למערכת ההשכלה גבוהה ולכניסה כמתחייב בהרבה מאוד מקומות בשוק התעסוקה, היא יותר פתוחה, היא יותר סלולה. אנחנו כבר רואים את ההשפעה של המהלך הזה. אנחנו כבר רואים ביקוש גבוה מאוד להשלמת בגרויות שלא היה קודם. במהלך שהוא בסופו של דבר מהלך בירוקרטי שהוא לחלוטין בידי המדינה. והוא יקל עלינו מאוד, כי זה מתקשר לדבר נוסף שהוא יהיה במוקד הפעילות של המל"ג הבאה, וזה הגדלת הנגישות של אוכלוסיות מסוימות להשכלה גבוהה, בראש ובראשונה הציבור החרדי, הציבור הערבי, וזה יקל עלינו מאוד, זה ייתן דחיפה מאוד גדולה לתהליכים של השתלבות במערכת ההשכלה גבוהה. ולפני שקיבלתי את ההחלטה, גם שוחחתי עם מספר אנשים שיושבים פה, וראיתי שכולם מברכים על כך וכולם מעוניינים לקדם את הדבר הזה. אנחנו שנה הבאה, שנת הלימודים הבאה, תשע"ג, במערכת החינוך, הולכים למהלך חדש, שאת העבודה עליו התחלנו עוד בתקופת כהונתו של דוקטור שושני כמנכ"ל המשרד, אקדמיה בתיכון. מהלך מאוד משמעותי בראייה שלנו, אנחנו מתחילים עם 1,000 תלמידים, גיבשנו אותו עם המועצה הכלכלית-חברתית במשרד ראש הממשלה ועם משרד האוצר ועם האוניברסיטה הפתוחה. והמהלך הזה הוא עונה לשני דברים מאוד חשובים. קודם כל, לחשיפה, לחשיבה אקדמית ולאקדמיה כבר בגיל התיכון, ושתיים, מתן מענה למצוינים ולמצוינות בתוך מערכת החינוך שלנו. דבר שצריך להיות בצורה יותר משמעותית מכפי שהוא קיים. אנחנו עשינו מהלכים גדולים מאוד להרחבת התוכניות למחוננים בתוך המערכת, וזה מהלך שני שאנחנו יוצאים איתו לדרך, ותלמידים יקבלו הכרה כבגרות בקורסים אקדמיים. גם נפשט פה קצת את הדרך. מהלך מאוד משמעותי, עבדנו עליו תקופה ארוכה, והגענו לסיכום בנושא הזה לפני ימים ספורים, וזה בראייה אסטרטגית מהלך מאוד חשוב, והוא גם חשוב בהקשר שדיברתי, של הקשר בין מערכת החינוך לבין מערכת ההשכלה הגבוהה. אני חושב שכל הדברים הללו יוצרים מסד איתן למערכת ההשכלה הגבוהה להמשך צמיחה בשנים הבאות, אחרי תקופה מאוד קשה שעברה בעשור הקודם. יש לנו את כיווני העשייה, בדגש על דחיפת המצוינות והגדלת הנגישות, יש לנו את תוספת המשאבים, יש לנו את האנשים המתאימים ואת כיווני העשייה הברורים. זה מסד איתן להמשך התפתחות של המערכת. עם הכרעות שיצטרכו להיות בשאלות מדיניות שעל קצה המזלג הזכרתי כאן. והכנס הזה הוא כנס חשוב לדיון
פתוח, עד כמה שאפשר אמיתי, עד כמה שאפשר מתוך נקודת מבט כלל מערכתית בסוגיות הללו. אני מאחל לכולם דיונים פוריים, הצלחה בכנס הזה. אני הולך לעשות דבר חסר תקדים, אחרי שקיבלתי גם את הסכמת יושב ראש הוות"ת, ובפעם הראשונה לא לשמוע את הרצאתו מטעם שקשה מאוד לחלוק עליו. גם אני צריך להיבחר. אז אני מתנצל שאני לא אוכל להיות בהמשך הדיונים. אני מתכוון לקבל את העדכונים המלאים לגבי מה שהיה כאן. תודה רבה ויום מוצלח לכולם.